במרכזה של התוכנית. לחוק הגזעני אין אך ורע בעולם, כך טוענים העותרים בעתירה נגד התיקון לחוק האזרחות. המדינה לא תחליט מי אני אתחתן, זה כבר הפרטיות שלי, זה לא שלהם. פינוי מאהל התקווה הותיר אזרחים ברחוב. והיום אני זרוקה, אין לי לאן ללכת, אני פשוט יושבת ונשארת פה. הכתבה המרכזית, אנשים עם מוגבלות מבקרים בעסקים קטנים ברחבי הארץ ומסבירים לבעליהם כיצד להנגיש אותם ועד כמה זה משתלם. אנחנו רוצים שיהיה שוויון, שוויון בין אנשים נכים לאנשים, לחברה הבריאה כמו שאומרים, אתה מבין? עשרות נשים נפגשו לדיון בנוגע ליישום החלטת מועצת הביטחון של האום 1325 וציינו, אנו בפתחו של עידן חדש. לא יהיה מקום דבר, נושא, ויכוח, בסדר היום הציבורי שאנחנו נעדר ממנו. ולסיום, מים שלנו, מים שלהם. הקרנה בבית העם בתל אביב. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בית הדין הגבוה לצדק דחה לפני שבוע את העתירה שהגישו עדאלה ואגודה לזכויות האזרח נגד התיקון לחוק האזרחות. התיקון לחוק שאושר על ידי הכנסת בקיץ 2003 קובע שפלסטינים שנישאו לבן זוג או לבת זוג ישראליים לא יוכלו לקבל אזרחות ואף לא מעמד של תושב קבע. ביום ראשון התקיימה הפגנה שבה נכחו בין השאר זוגות המאוימים מהפסיקה של בגץ. אני נמצא היום כאן על מנת לא לבקש חסד מאף אחד. אני ואשתי באנו, כפי שכולם באו, להילחם על זכות הקיום שלנו. נולדתי בארץ, והוא נולד בעזה. מכירים אחד את השני מהילדות. התאהבנו והתחתנו. אנחנו עכשיו 14 שנים ביחד. אני לא מוותרת עליו, אני רוצה שישאר פה, ואני רוצה את הזכויות שלי מהמדינה. מה שמגיע לי אני אקבל. המדינה לא תחליט מי אני אתחתן, זה כבר הפרטיות שלי, זה לא שלהם. המלחמות של העשורים האחרונים אינן מתנהלות בחזית. העורף הפך לשדה לחימה שבו נערות ונשים הן הקורבנות העיקריים. אך האם נשים נמצאות באותם מרחבים בהם מתקבלות החלטות הנוגעות למלחמה ושלום? האם בכלל נקודת מבט מגדרית נשקלת ביישוב סכסוכים והליכים מדיניים? בלי נשים אין ביטחון, היא כותרתו של דיון שהתקיים בשבוע שעבר בתל אביב. באופן חסר תקדים התאחדו עשרות ארגוני נשים בישראל כדי להניע תוכנית פעולה ליישום החלטת האום 1325. החלטה הקובעת כי נשים צריכות לדרוש את מקומן ולהשמיע קולן בנושאי שלום וביטחון. בגלל החוויה או פרספקטיבה השונה שיש לנשים ונערות באזורי סכסוך, מחייב את ההשתתפות שלהם בתהליכים של סיום הסכסוך וכמובן בתהליכי הפיוס והשלום שבאים אחרי סיום הסכסוך. ייצוג של נשים בתהליכי קבלת החלטות שנוגעים לנושא של הסכסוך האלים. הכוונה היא לבנות תוכנית פעולה לאומית ליישום 1325 ולהביא לידי כך שהיא תורמץ על ידי כל ממשלה שנמצאת בשלטון במדינת ישראל. 1325 זו מסגרת פוליטית, משפטית, בינלאומית שיכולה להפעיל לחץ. הפרויקט הזה בא לנסח את עצמנו ולנסח ולומר באיזה סביבת חיים ובאיזה חברה אנחנו רוצות לחיות ובאיזה סוג של חברה אנחנו תובעות ודורשות לחיות. לא יהיה מקום, דבר, נושא, ויכוח בסדר היום הציבורי שאנחנו נעדר ממנו. ראוי לציין כי ישראל הייתה המדינה הראשונה שימצאה בחוק את החלטה 1325 ועקרונותיה כלולים בחוק שיווי זכויות האישה. הדיון במלואו ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. מעבר צר בחנות, דלפק גבוה, מדרגות בכניסה, כל אלה שכיחים בחנויות ובעסקים במרחב הציבורי. שכיחים עד כדי כך שרובנו פשוט לא מודעים אליהם. בעלי עסקים קטנים ברחבי ישראל קיבלו לאחרונה ביקורי פתע של פעילים בעלי מוגבלות שדרשו להפסיק להתעלם מהם והסבירו כיצד אותם עסקים יוכלו להפוך להיות עסק נגיש. כתבה שהכינו ירמי ברנר וזאב שלב.
אני מצטערת שאני מדברת איתך מבחוץ, פשוט אני לא יכולה להיכנס לחנות שלך. אדם שמעותק לכיסא גלגלים, שרוצה לערוך פה קניות, הוא נתקל בהרבה הרבה מכשולים. עבור אנשים עם מוגבלות, המהווים כ-20% מהאוכלוסייה בישראל, נגישות בסיסית למספרה, למכולת השכונתית או לבית המרקחת, מבדילה לא פעם בין חיים של עצמאות לחיים של תלות. אני בתור אדם לקוי ראייה, ברגע שיש מכשולים באמצע הדרך, אז ברור שזו סכנה. עד שנת 2014, כל עסק קטן יחויב להיות נגיש לבעלי מוגבלות, אך הפעילים מבינים שחקיקת חוק היא דבר אחד, ואכיפתו בפועל היא סיפור שונה לגמרי. ברור שבאמצעות פיקוח בלבד, באמצעות האכיפה של החוק, באמצעות תביעות, אנחנו לא נצליח לשנות את כל המרחב הציבורי בישראל. כפי שאתה רואה, יש לך מדרגה בכניסה לחנות. אני עושה גלגלים, אז אני עוזר לו להיכנס. לא צריך להיות עם זה בעיה. זה יותר מכובד ויותר עצמאי לעלות ולהיכנס למקום בכוחות עצמך. אנחנו רוצים שגם לנו תהיה את האפשרות להיכנס באופן חופשי, בלי שיעזרו לנו, בלי שיגשו לנו, בלי שירימו אותנו, בלי שיעשו לנו טובה. היום אנחנו לקחנו על עצמנו לבוא לבעלי החנויות ולנסות לשכנע אותם לעשות את הדברים הקטנים האלה שאנחנו כן נוכל לקנות אצלהם. זו חוברת, יש פה הנחיה פשוטה איך בונים רמפה. בין אם מדובר בכניסה צרה מדי, דלפק גבוה מדי, מדרגות בכניסה או דלת קשה לפתיחה. מבחינת הפעילים, כל אזרח ובוודאי בעל עסק נושא את הדגל. כל אחד יכול לעשות שינוי בסביבה שלו. הם באים ומדברים בארבע עיניים, ממחישים את הבעיה לבעל העסק בנוכחותו. אבל מכאן אני לא חושבת שאני אוכל לצאת החוצה. כל מיני חטפים, שאם אפשר באמת... לעתים אפשר להגיע לתוצאה מיידית, מבלי לחכות עד שנת 2014, כמתחייב בחוק. עכשיו אנחנו מנגישים את החנות שלך לפי כיסא גלגלים, אז זה יהיה בדיוק במידות הנכונות. עוד לפני המגבלה להיכנס ולקנות בחנות, יש את המגבלה להגיע בכלל אל מרכז הקניות, שהנגשתו היא באחריות הרשות המקומית. כמעט כל המרכז הזה בנוי ממדרגות, משיפויים חדים. אם העירייה לא תעשה את העבודה הראשונה, שזה להנגיש את הרחוב ואת השטח הציבורי, אז גם אם החנות תהיה נגישה, אני לא אוכל בכלל להתקרב אליה. תיגש לעירייה, תגיד להם, אני רוצה שיהיה לי נגיש, אני מפסיד קליינטים. אנחנו רוצים שוויון, אנחנו רוצים נגישות, אנחנו רוצים שתהיה לנו אפשרות הבחירה, בלי שאנחנו נבקש שתעזרו לנו. במידה שאתם רוצים להנגיש את בית העסק שלכם, תוכלו להסתייע בחוברת ההדרכה שבאתר נציבות שוויון לאנשים עם מוגבלות. מאהל התקווה ששכן בגן ציבורי בשכונת התקווה בתל אביב מאז תחילת המחאה החברתית, פונה השבוע. האוהלים בגן לא הוקמו רק לצורך המחאה, אלא היוו בית עבור משפחות שאין להם מקום אחר לגור בו. לפני שלושה שבועות, במהלך מסיבת חנוכה, כאשר מועד הפינוי המאיים כבר נראה באופק, נפגשנו עם רחל, דיירת במאהל. אני אגיד לך את האמת, האירועים האלה משמחים אותי? אוקיי, זה משמח, אבל מה? העצב שבלב לא משמח. שיתפלו פה באנשים, שיסתכלו באיזה מצב אנשים נמצאים, אנשים חולים. שירו את המצב שלהם, מאוד קשה לשרוד, מאוד קשה לחיות פה. ביום ראשון בבוקר הגיע מועד הפינוי, מבלי שנמצא פתרון עבור רחל וחסרי הבית האחרים שחיו במאהל. כל הדברים שלי הועברו ל... אני לא יודעת לאן. לא דיברו איתנו, לא כלום, אין מענה. והיום אני זרוקה, אין לי לאן ללכת. אני פשוט יושבת ונשארת פה. אם אני אצטרך לבנות פה אל, אז אני אבנה בלילה לישון, וביום אני אקפל את זה, כי אין לי לאן ללכת. חוסר היכולת למצוא פתרונות דיור עבור חסרי הבית שחיו במאהל ממחיש פעם נוספת כי למרות המחאה החברתית, ישראל זונחת את אזרחיה. ולפני סיום, סרט המשליך אור חדש על בעיית המים בקונפליקט הישראלי-פלסטיני יוקרן ביום שני, 23 בינואר, בקולנוע בית העם בתל אביב. הסרט "מים שלנו, מים שלהם" מעלה הרהורים לגבי תפקיד המים בסכסוך בין שני העמים החיים באזורנו הצחיח. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה. את המים